שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לראשון במאי 2016, חג פועלים שמח לכל מעמד הפועלים בעולם. הייתי מתחיל לשיר לכם הבנתי פופולו, אבל אתם בטח תצחקו עליי, ואני יודע את כל המילים. איך זה הולך? אבנטי פופולו, בניירה רוסה, לה דיסקוסה, טריומפרה. כן, טוב. נתרכז באסטרולוגיה. אז אני פה עם התחזית האסטרולוגית העמית לראשון במאי. אני רוצה שנפריד את מה שקורה בימים הקרובים ממה שקורה היום. בימים הקרובים השמש בשור היא משושה לנפטון, משולשת ליופיטר. בסך הכל אנחנו עוברים כמה ימים, כבר עברנו חלק ויש לנו עוד יומיים כאלה, שהם מאוד נעימים, הם כיפים, זה זמן של מנוחה, זה זמן של קריאטיביות, זה זמן של המון יצירה, המון אמנות, המון רוחניות, התחברות לטבע, התחברות למה שנעים לנו, לשים רגל על רגל. יכול להיות זמנים כאלה והם זמנים אופטימיים, וזה טוב. היום הירח במרובע למרקורי, זמן שאנחנו יכולים להיות קצת לחוצים וקצת לא החלטתיים וקצת לחשוב, אוקיי, מה הצעד הבא? מה אנחנו צריכים לעשות? נראה שכאילו הלחץ הזה של אחרי החופש נכנס כבר. ואז הירח הופך להיות שחור עד השעה 5:30 בערב. זה יום לא לעשות בו דברים חדשים, לא להתחיל בו דברים חדשים, להתרכז בקיים. הוא עובר לדגים הירח במשושה לוונוס, שזה אספקט מאוד נעים שיכול לעשות לנו נעים, מבחינת אוכל, שתייה, סיפוק, אהבה, מערכות יחסים, הוא טוב גם לכסף, אבל יש גם מרובע למרס. מרובע הזה למרס עושה אותנו מאוד חסרי סבלנות, עושה אותנו עצבניים מהרגיל, ואנחנו צריכים להיזהר מקונפליקטים. אז יש פה שתי השפעות מנוגדות, בסך הכל ימים טובים, אבל הנרבים שלנו יכולים היום בערב קצת לשחק תפקיד מכריע, שימו לב לזה ותצילו את עצמכם מן הדרמה המיותרת. ונוס עברה לשור, זמן מצוין להתחברות לטבע, להתחברות לפשוט ולקלאסי. לא זמן של לדרוש דברים חדשים ונועזים, אלא זמן של לחזור אל מה שתמיד אהבנו ותמיד נאהב ולשאוב משם אנרגיה. אז תודה שהקשבתם. אנחנו נתראה מחר, וזהו, להתראות.